תומר היקר, אני קמה כל לילה מסיוט מזוויע, ואתה מככב בו. אני חושבת כל היום על המוות, על השכול ועליך. איך הלכת מאיתנו? איך לא תשוב עוד לעולם? לעולם לא אשכח אותך. זה וידאו. אותך ואת השמש שתמיד הייתה בתוכך. את צחוקך המתגלגל. את החיוך הזה שתמיד היה מתנוסס על פניך. אתה חסר לי. עבר כבר חודש, וכל דקה אני חושבת עליך. כל פרט קטן מזכיר לי אותך. ואני רוצה שתחזור. שתהיה כאן איתי. אולי לא יצא לי הרבה להגיד לך את זה, אבל אני אוהבת אותך. למרות כל המריבות הטיפשיות שהיו לנו, אתה בכל זאת הכי היקר. לפעמים אני תופסת את עצמי, חושבת על המוות. איך כואב לי שלקח אותך, ואיך אני מייחלת שיקח כבר אותי, כדי שאוכל להיות איתך שם למעלה. אבל אז אני נזכרת בפנים של אמא, בהלוויה שלך. איך בכתה והביטה בי, ובישרה כי אנחנו תקוותה האחרונה. אני לא רוצה לגרום לה עוד כאב. אני ממשיכה לחיות למענה. אני לא יודעת מה בדיוק חשבת אז, כשהיית בקרב, 5 שניות לפני המוות. ואני מקווה שחשבת קצת עליי. האמת, ראית את חייך עוברים מול פניך? כי אם כן, זה בטח היה מחזה יפה. חייך היו מושלמים. כך לפחות חשבתי אני. נכון שהיו חסרים לך הרבה דברים להיות מאושר, אבל יאמר לזכותך שאתה היית הרבה יותר קרוב לאושר ממני. לפני שבוע הגיע אלינו הביתה אבא. היית מאמין? אבא. הוא נכנס ככה כאילו כלום, כאילו שהוא לא בכסח רציני עם אמא, כאילו שזה הבית שלו. הוא נכנס, התיישב ליד הספה עם אמא וחיבק אותה. זוכר כמה רצינו להחזיר אותם לחיות ביחד? זוכר איך ניסינו בכל דרך אפשרית ולא הצלחנו? אני זוכרת שהרמתי ידיים, ואתה המשכת עוד לנסות. אתה זוכר שאמרת פעם, אילה, אנחנו צריכים משהו שיאחד אותם ביחד. חייב להיות דבר אחד לפחות בכל העולם שיאפשר זאת. אז אני חושבת שמצאתי את התשובה, תומר. התשובה היא אתה. אתה, שירי ואני. אנחנו הדבר היחידי שמאחד אותם ביחד. רק חבל שהיית צריך למות בשביל זה.